ער חמאסניק אחד, קטוע רגל וקטוע יד, וביד השנייה נותרו לו שתי אצבעות. הוא יעמוד על גג של מסגד הרוס ויעשה וי והוא ניצח. למה? כי הילדים שלו ימשיכו, והנכדים שלו ימשיכו. כי הוא נשאר, הוא שרד. ולכן זה תמימות הניצחון. צריך להבין פה, זה ראש אחר, זה קריטריונים אחרים לניצחון אבל הנה אנחנו רואים, אבל כן חמאסניקים נכנעים. זאת אומרת, יש חמאסניקים כמה לא נכנעו? וכמה נמצאים עוד במנהרות, וחכים החוצה עם כלי נשק אלפים רבים בשביל לפצצת אותך? הסיפור הזה זה לא מה שרואים היום. פה הם רואים הרבה קדימה. אבל גם אנחנו רואים הרבה קדימה, סליחה. למה אנחנו מדברים על עם הנצח ועל הדרך הארוכה ועל הילדים שלנו שעוד ימשיכו להילחם? האמריקאים ייתנו לך גב לתמיד? האירופאים ייתנו לך גב לתמיד? החברה הישראלית תיתן לך גב לתמיד? אלה השאלות החשובות. תראי, יש פסוק בקוראן שאומר, אין אללה מע הסאבירין. אללה הוא עם בעלי היכולת לסבול לאורך זמן. תבין, סבר, אין לנו מילה כזאת בעברית, כי אין לנו מושג כזה בעברית. סבר זה אדם שיכול להיות במנהרה חודשיים ושלושה, לא רואה אור יום, בקושי אוכל, בקושי כלום, יצא עם הקלאץ' ויהרוג יהודים. למה? כי יש לו את היכולת לסבול לאורך זמן. הם חיים בתוך הבועה הישראלית. הם חיים למען אללה. אללה איתם. הם לוחמי ג'יהאד. אנחנו לוחמי חירות ישראל, ובסדר, אנחנו לא לוחמי